יש כאן חגיגה, כתבה ריקי זקן. ידיים לשמיים, ידיים על מותניים, יורדות עד לברכיים ובחזרה עולות. בשמיים פסטיבל של אורות, מצב רוח חגיגה, פסטיבל אורות, כולם באים לראות. כחול הים ושמש צהובה, הרים ונהרות, כולם באים לראות, פסטיבל של אורות. לעצים, לציפורים ולחיות, מצב רוח חגיגה, כולם באים לרקוד. ידיים לשמיים, ידיים על מותניים, יורדות עד לברכיים ובחזרה עולות. בשמיים פסטיבל של אורות,